שלום רב, בשעה טובה, בסייעתא דשמיא, אנחנו פותחים שיעור נוסף במסגרת סדרת השיעורים חיים עם הרבי, כאן בבית משפחת ריבקין בכפר חב"ד, השבוע, שבוע פרשת במדבר, היום יום שני, כ"ו באייר תשפ"ד, שבוע לפני חג השבועות, אז מטבע הדברים אנחנו נקדיש את השיעור השבוע, לא לפרשת במדבר. היום חווה ויער זה התחיל. אוקיי, אז נקדיש השבוע שיעור מיוחד מאוד מעניין להיבט מיוחד בנוגע למתן תורה, חג השבועות בשבוע הבא. היבט מאוד מיוחד ומעניין ולא כל כך מוכר, וזה מבוסס למעשה על מתוך השיעורים, מתוך הספרים של החוזר של הרבי הרב יואל קאן, שזה מבוסס כמובן על התורה של הרבי, אבל זה רעיון בפני עצמו. והנה, יש שאלה גדולה על הסדר של התורה. הפסוק פותח, התורה מתחילה, הפסוק הראשון פותח במילים בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, כפי שמופיע לנו כאן. בראשית התורה מתחילה באות ב', והיה לכאורה הרבה יותר מתאים א', להתחיל ב', שאמת חותמו של הקדוש ברוך הוא. בתורה הרי כל דבר מדויק, כל דבר מכוון, בוודאי שההתחלה של התורה הכל מכוון. אז יש שאלה גדולה שמפרשים שואלים, הייתכן שהקדוש ברוך הוא בחר בכוונה לסדר שהתורה תתחיל בבית ולא באלף? מה הרעיון בזה שהתורה מתחילה בבית? אבל כשנתבונן יותר נגלה שהתורה במובן מסוים כן מתחילה באלף. למי התורה מתחילה באלף? לא לעם ישראל. התורה כפי שהיא שייכת לאומות העולם, התורה כפי שהיא שייכת לגויים מתחילה באלף. על מה אנחנו מדברים? כמובן על הסיפור המפורסם של תרגום השבעים. בואו נראה כאן אצל לפנינו סיפור מאוד מעניין, עם הרבה ככה ראיתי אצל המפרשים, יש פה רעיונות מאוד מעניינים. מעשה בתלמי המלך, תלמי המלך היה מלך של מצרים, הוא היה מלך טוב ואוהב ישראל, שהוא כינס 72 זקנים כמן הסנהדרין, והכניסן ב-72 בתים שהם לא יוכלו לתאם עמדות ביניהם, ולא גילה להם על מה כינסן, כדי שהם לא יוכלו לטקס עיצה ולא יוכלו ככה מראש לתאם עמדות. הוא רצה שזה הכל יהיה מכוון, ולא שהוא רצה להכשיל אותם, אבל הוא רצה באמת לראות שהתרגום יהיה... היה שני סיפורים של תרגום. היה פעם אחת תרגום של 5 זקנים, ועל זה נאמר שאותו היום היה קשה לישראל כיום שנעשה להם העגל. זה אבל סיפור אחר. ונכנס אצל כל אחד ואחד מהם שהיה בחדר סגור, ואולי הוואטסאפ, ואולי התקשורת, ואמר להם, כתבו לי את תורת משה רבכם, תתרגמו לי. למרות שהיה מלך מצרי, מלך במצרים, הוא ביקש שיתרגמו לו את התורה ליוונית. למה ליוונית ולא למצרית? ראיתי במפרשים, כי אז היוונית הייתה כנראה השפה השלטת, השפה המרכזית, השפה התרבותית, וגם כן אולי יש מפרש אחר שאומר שגם מצרים הייתה תחת שלטון יוון. בכל אופן הוא ביקש שיתרגמו לו ליוונית. ומטבע הדברים, מה היה אמור לקרוא 72 זקנים, 72 תרגומים שונים זה מזה, ואז יהיה בעיה, מה התרגום הנכון, ואין פה אמת וכולי. נתן הקדוש ברוך הוא בלב כל אחד ואחד עיצה, והסכימו כולם לדעה אחת, ולא רק שהם תרגמו לו באופן כללי סימולטני בצורה זהה, הם היה להם 14 שינויים שהם עשו, וכל ה-72 זקנים עשו את כל ה-14 שינויים לאותו שינוי בדיוק, ויצא תרגום אחיד של ה-72. לענייננו, בואו נקרא פה קצת. השינוי הראשון, במקום בראשית ברא אלוקים, הם תרגמו לו והפכו את הסדר אלוקים ברא בראשית. למה? כמובן המפרשים אומרים, אם יהיה כתוב בראשית ברא אלוקים, היה נותן מקום לטעות, ותלמי היה יכול לחשוב שבראשית זה עוד איזשהו מישהו, עוד איזה יצור, עוד איזה כוח, והוא ברא את אלוקים. אז יש עוד כוח חוץ מאלוקים המוכר לנו, יש כוח שקדום לו, ויש איזה כוח שנקרא בראשית שכפוף לאלוקים. מה הם עשו? הם שינו ותרגמו מאלוקים ברא בראשית. שואלים מיד המפרשים ותוספות שלו, גם אתם יכולות לשאול בוודאי, הרי יש פה שאלה כפולה.
בראשית זה מילה שכל אחד מבין את המשמעות שלה, שבראשית משמעה בהתחלה. במיוחד שתלמי, הם לא תרגמו לעברית, אלא הם תרגמו ליוונית. הם תרגמו בוודאי למילה שגם משמעה ביוונית, לא יודע, בגינינג או בהתחלה. אז מה היה פה מקום לטעות ולומר שבראשית זה לא בהתחלה, אלא זה עוד איזה כוח שקודם לאלוקים. אז המפרשים אומרים, כי תלמי היה משוכנע ואצל אומות העולם, שאצלהם, באלילים שלהם, מה מופיע בהתחלה, עם מה פותחים דבר ראשון? עם האמי האלוקים. אז אם כתוב בראשית, בראשית כנראה זה לא התחלה, בראשית כנראה זה גם כן איזה סוג של אלילות, של איזה אלוהות מסוימת. אבל אצלנו הקדוש ברוך הוא יש לו ענוותנות, והוא מוכן לכתוב שהיה מילה קודמת לאלוקים. אבל אצלנו... כן, אבל זה לא בהתחלה של התורה, זה... וגם שמה זה אנוכי, זה לא השם. יש אנוכי, ואחר כך השם, לא השם, אלוקיכם אנוכי, גם כן יכול להיות ככה. בכל אופן, היה באמת איזה רציונל מאחרי החשיבה, שבאמת יש מקום לטעות ולומר ש... שבראשית זה משמעו איזה אלילות מסוימת, לכן התחילו עם אלוקים, ולכן זה מתחיל בוודאי באין מקום לטעות. אחר כך הם שינו אעשה אדם בצלם ובדמות ולא בצלמנו כדמותינו, שלא יחשבו כמה רשויות למעלה. ויחל אלוקים ביום השישי וישבות ביום השביעי, ואצלנו כתוב ויחל אלוקים ביום השביעי, שהוא לא יחשוב שהקדוש ברוך הוא עובד בשבת. זכר ונקבה בראו ולא זה כתבו בראם. אותו דבר, אבא הרדה ואבלה שם שפתם ולא כתוב ואבא נרדה, הקדוש ברוך הוא אומר. שוב, הפכו מלשון רבין ללשון יחיד, ותצחק שרה כתוב בקרבה. שינו לביקרוביה, למה? שלא אין להם תלונה שגם אברהם גם כן צחק וגם שרה צחקה. אז למה הקדוש ברוך הוא יקפיד רק על, רק על שרה ולא על אברהם? לכן הם שינו ביקרוביה, כאילו בקרבה ביקרוביה, שלא רק צחקה בינה לבין עצמה, אלא בסביבה שלה, בין האנשים שלה, אז כאילו החטא שלה היה יותר חמור, כי בהפעם הרגועי שברצונם יקרו שור, וויקח משה את אשתו ואת בניו, ולא כתוב וירכיבם על החמור אלא על נושא בני אדם, כדי שהוא לא יחשוב למה משה רבינו היה, מה, לא, לא, משה רבינו היה לו, היה כזה עני, לא היה לו רק חמור, אז הוא כתב על נושא בני אדם, שזה משמעו גם, יכול להיות גמל, או משהו יותר יוקרתי מאשר חמור. המפרשים שואלים שאלה מעניינת, הרי גם אברהם אבינו הרכיב שמה והיה חבוש את חמורו, אז למה למשה רבינו יש פחות, יש יותר בעיה מאשר, אה? לא, אז אומרים, אז המפרשים אומרים דבר מעניין, אברהם היה ידוע כעשיר גדול. ככתוב, ואברהם היה כבד, והקדוש ברוך הוא ברא את אברהם בכל, אברהם היה ידוע כעשיר, למה הוא לקח חמור? כי כנראה היה צריך איזה חמור מיוחד או משהו. אצל משה רבינו לא מתואר שהוא היה עשיר, אז אולי באמת המשמעות הוא שהמנהיג של עם ישראל היה עני. אוקיי, וכולי. לעניינים אנחנו רואים, בשורה התחתונה, בתורה כפי שהיא נמסרה וכפי שתורגמה לאומות העולם, התורה מתחילה באיזה אות? א', אז לגויים התורה מתחילה באלף, ליהודים התורה מתחילה ובית, מה המשמעות בזה? מה, התורה שלהם יותר נעלית? הם א', הם מספר אחד, אנחנו מספר שתיים? מה המשמעות של זה? עד יש באמת בחסידות כמה רעיונות מאוד מעניינים שמסבירים מה המשמעות שהתורה מתחילה בבית, מה העילוי, מה הדבר הנפלא שבזה, ונגלה שהתורה מתחילה באלף, זה לא מעלה, אלא זה בסך הכל חיסרון. ולגוי באמת שהתורה היא להם תורה של אלף, אנחנו אבל רוצים באמת תורה של בית. מה המשמעות? אז בואו נראה. יש פסוק בספר שמואל, שהפסוק אומר כך, כאשר יאמר משל הקדמוני, מרשעים יצא רשע, וידי לא תהיה בך. וכלומר, יש פה ביטוי, מרשעים יצא רשע, ומה המקור לביטוי מרשעים יצא רשע? איפה המקור לביטוי רשעים יצא רשע? משל הקדמוני. מי זה משל הקדמוני? איפה משל הקדמוני שאומר מרשעים יצא רשע? אז משל הקדמוני הכוונה, עוד מעט נראה, לתורה. ואיפה התורה, איפה אנחנו רואים בתורה מרשעים יצא רשע? אז זה כמובן בסיפור של ערי מקלט, שאדם הרג מישהו בשגגה. אז בואו נראה מה שרשי אומר פה על הפסוק, והאלוקים עינה לידו ושמתי לך מקום. האלוקים עינה לידו. למה הקדוש ברוך הוא גלגל שמישהו יהרוג בשוגג? הרי הוא באמת לא התכוון. זה באמת שוגג. אז למה אתה אומר האלוקים עינה לידו? למה הקדוש ברוך הוא סיבב הרי? מה הוא חטא? הוא שאמר דוד כאשר יאמר משל הקדמוני מרשעים יצא רשע, ומשל הקדמוני היא התורה שהיא משל לקדוש ברוך הוא, שהוא קדמונו של עולם, ואיפה אמרה תורה מרשעים יצא רשע?
אז אומר רשי, רשי מפורסם, נאמר בקצרה, שני בני אדם, אחד הרג שוגג, אחד הרג מזיד. ולא היו עדים בדבר שיעידו, אף אחד לא ידע. אחד הרג שוגג באיזה מקרה, אף אחד לא ידע. אחד הרג מזיד, אף אחד לא ידע. זה שהרג שוגג אמור לגלות, זה שהרג מזיד אמור להיהרג. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הרי זה לא נהרג וזה לא גלה. אז הקדוש ברוך הוא מביא אותם שוב, את שניהם לפונדק אחד. זה שהרג מזיד יושב מתחת הסולם, וזה שהרג שוגג עולה על הסולם, אבל הוא הורג אותו, ויש עדים, ובמילא הצדק מגיע על תיקונו. בכל אופן, אנחנו הבאנו את הקטע הזה כדי לראות מה שרש"י אומר, משל הקדמוני זה התורה. צריך להבין מה באמת, למה התורה חשובה כמשל הקדמוני, מה משל, למה היא משל, למה היא מהווה משל ונמשל. כשנבין למה זה משל ונמשל, נבין מה זה הבית והאלף. אז יש פה שתי רמות כלליות במשמעות של הדבר הזה. רמה ראשונה, למה התורה נקראת משל? כי יש פה כלל. כל מה שאנחנו לומדים בכל עניין בתורה, תדע לך שלא תפסת את כל העניין על מילואו. למדת בסך הכל עניין מסוים ברובד פשטני. אבל הרובד הפשטני הזה שאתה לומד, הוא מהווה משל לרובד עמוק יותר שאתה לא עסקת בו כעת וכו'. אבל מה שאתה עוסק בו עכשיו, זה לא הכל, זה לא כל התורה כולה. זה רובד חיצוני. הדוגמה שמובאת בדרך כלל כמובן, הדוגמה שמובאת הרבה פעמים בחסידות, על הנושא של המחליף פרה בחמור. יש בגמרא בבבא מציע כל מיני סוגיות, קניתי פרה והחלפתי את זה עם חמור וכולי, ויש סוגיה שלמה, מה קורה כך ומה קורה כך. אז אדם לומד את הסוגיה הזו, והוא יכול לחשוב, הנה למדתי את ההלכה, והקפתי את כל ההלכה ואני יודע הכל. אומרים לך, לא, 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 לא. מה שלמדת עכשיו זה רובד פשטני. מאחורי הפרה בחמור הזה מסתתרים, פרה וחמור נעלים יותר, ברובד הרבה יותר גבוה. יש פרה רוחנית ויש חמור רוחני, שזה משליך על נפש בעמית בצורה עם תכונות ותוקף ויכולות של פרה, ויש נפש הבעמית עם תכונות של חמור, לא נוגע כעת כל הפרטים, מה זה פרה, מה זה חמור, ויש לפעמים יהודי שהיה בהגדרה של נפש הבעמית שכזו, ועשה התקפיה, או עשה התאפחה והגיע לחמור, ומה קורה בסדר עבודה כעת, מה קורה בסדר עבודה אחר, אבל תדע לך, פרה בחמור זה לא רק פרה בחמור. נכון שזה פרה בחמור גשמים, אבל זה משל לדרגה גבוהה יותר, להתמודדות אחרת, לצורה אחרת. אז מה נאמר? אוקיי, הפרה, המשל זה הפרה בחמור, והנמשל זה נפש הבעמית כך ונפש הבעמית כך ונגמר העניין? ממש לא. גם נפש הבעמית זה גם בריאה, זה גם איזה סוג של דבר. וגם כשאתה לומד את הפרה בחמור הרוחניים, זה עצמו גם משל, למה? לדרגה עוד יותר גבוהה, לדרגה עוד יותר נעלית, וככה עד אין קץ. בכל רובד שאתה לומד, תמיד תדע לך, זה משל לדרגה גבוהה יותר. כל רובד בתורה עניינה דרגה נמוכה לגבי דרגה גבוהה יותר, וככה למעלה עד אין קץ. בוא ניתן דוגמה לרעיון הזה, נראה כאן לפנינו. הנה. בוא נראה למה, בעמוד הבא, מסכת בבא מציע, יש מחלוקת, גמרא שמה מביאה, שנחלקו במטיבתא דרקיעא, כמו שיש כאן ישיבת המחתמים, יש כאן זל אי שם בעולמות העליונים, ונחלקו שמה בדיני טומאת צרעת. אם בארת קודמת לשיער לבן, אז ברור שזה טמא. אם שיער לבן קדם לבארת טהור, ואז התחיל, ומה יקרה במקרה של ספק, לא יודעים מה קדם למה, אז התחיל ויכוח בשמיים. הקדוש ברוך הוא אומר טהור, וכולו מטיבתא, כל הבית מדרש אומרים טמא, והתווכחו והתעורר ויכוח בין הקדוש ברוך הוא לבמעלה של מעלה, ולא ידעו איך להכריע לוויכוח הזה. אמרו, אוקיי, נביא את רבא בר נחמני, שהוא אמר, אני המומחה, אני היחיד בנגעים, אני היחיד באוהלות, סיפור שלם. שואל אדמו"ר הזקן מלוקטי תורה, מה זה הדבר הזה שפמליה של מעלה מתווכחים על בהרת ועל צרעת, טהור או טמא וכולי? הבעיה לא הייתה שהתווכחו, הבעיה שלו הייתה אחרת. הרי כשעולים בשמיים, לא רק שבשמיים אין פיזיות של בהרת וצרעת וכולי, לא רק שאין את הפיזיות הזו, גם אין את הרעיונות, את הדמיונות וחשיבה על בהרת שלנו, זה גם לא קיים שם. הרי אנחנו כולנו יודעים, מה שכתוב בספרים, שכדי שהנשמה, שאחרי שמסיימים כאן עולים למעלה, הנשמה עולה עוברת כל מיני ככה נהר דינור וכל מיני דברים כאלה, למה? כדי שהנשמה תוכל לחוות את החוויות הרוחניות הנעלות, היא צריכה לשכוח מה שנקרא
כל חייזו דאי הלמת, כל המראות של העולם, כלומר, לא רק שאין גשמיות בפועל, אין ידיעה על גשמיות בשמיים. אז מה זה שמתווכחים בשמיים בהרת כך ובהרת כך וכולי? אומר אדמור הזקן בלוקתי תורה, אומר אדמור הזקן, הם לא דנים על הבהרת שלנו ולא על הצרעת שלנו. הם דנים על דברים הרבה יותר נעלים, דברים הרבה יותר רוחניים. שהבהרת שלנו זה משל מאוד מאוד רחוק עד שמגיעים לבהרת שלהם. אבל יש שבה בהרת, בהרת ברמה רוחנית אחרת לגמרי. זאת אומרת, אם כן, אנחנו יכולים לסכם ולומר שההסבר הראשון, למה התורה נקראת משל הקדמונית, תדע לך, בכל רובד שאתה לומד את התורה, זה רובד פשטני, זה רובד נמוך, לעומת הרובד הגבוה, הרובד הגבוה, או משל לדרגה גבוהה יותר, וכך עד אין קץ. אבל, עוד לפני שנעבור הלאה, בואו נתבונן... מה אני רוצה לומר? לא, אני אומר, לא נוגע לנו כל כך הפרטים, מה היה ההלכה ומה היה המסקנה, אנחנו רק דנים... כן. כן, בפועל רבא בר נחמני מה הוא אמר, כן, אמר טהור והוא הסכים עם הקדוש ברוך הוא, ואשריך רבא בר נחמני, גופך טהור, יצאה נשמתך. זה היה פה משהו שהוא כאילו פסק ההפך מכולם, או מה? טוב, בוודאי המשמעות פה הכל במשמעות רוחנית, אנחנו לא יודעים מה זה שפעמל יש שם על החולקים וכו', אנחנו לא נכנסים לכל הפרטים הללו. הנוגע לנו רק העניין שלא מדובר פה על בהרת גשמית, אלא מדובר פה על רובד רוחני, שמה שאנחנו לומדים כאן... מה זה? אוקיי. אבל בואו באמת נחדד את הרעיון הזה קצת יותר. בואו נעשה השוואה בין הדוגמה הראשונה שהבאנו. הבאנו מצד אחד את המחליף פרה בחמור, והדוגמה הרוחנית, נפש בעמית בסוג של פרה, נפש בעמית בסוג של חמור. בואו נשאל, האם זה משל ונמשל שקשורים אחד לשני, או שזה סתם השלכה מפרה וחמור גשמיים, על פרה וחמור במשמעות רוחנית, אבל זה באמת דוגמאות שלא קשורות אחד לשני. כלומר, השאלה היא, האם הפרה והחמור הגשמיים הם תוצאה והשתלשלות של הפרה והחמור הרוחניים, או שזה משל ונמשל, אבל לא באמת שהפרה והחמור הגשמיים הם שייכים לנפש הבעמית בצורה שכזו ושוצרה כשו, זה סתם, זה משל אקראי שאומר, זה גשמי וזה גס, או שזה באמת מדובר פה על אותו עניין ועל אותה מדרגה. בואו נחדד את הדוגמה. כשאנחנו רוצים להשתמש במונח מתיקות, דבר מתוק, באיזה הקשר בדרך כלל אנחנו מביאים את המושג מתוק? באיזה אסוציאציות אנחנו מביאים את ההקשר של מתוק? בסלנג, בשפה שלנו, בשפת היום יום. באיזה הקשרים מופיע? אוכל. א', בהקשר של אוכל, וזה הכי מצוי ושגרתי. הכי מצוי, הכי שגרתי. אבל אנחנו משתמשים בשפת היום יום. גם בנכבים ונילים. נכון, נכון. בהחלט, בהחלט, בהחלט. אבל איזה עוד הקשרים מצויים אצלנו בשפה שלנו? שנה טובה ומתוקה. שנה טובה ומתוקה. מה זה, אוכל? לא. יפה, רגע. ואיזה עוד הקשרים אנחנו משתמשים בביטוי של מתיקות? בשפת היום יום שלנו, אבל לא בנוגע לאוכל ולא בנוגע לחיים לח... מתוק, איך? או יום זמן, של זמן מתוק. הרבה פעמים אנחנו אומרים שאנחנו שומעים איזה ניגון, ויושבים איזה ניגון ככה מעורר, יושבים ביחד, ויש איזה ניגון דביקות, אבל אנחנו חושבים שהניגון הזה, יש לניגון הזה מאוד מתיקות. או, ברמה גבוהה יותר, שלומדים איזה רעיון, לומדים איזה שיעור, ושומעים איזה סברה מאוד מאוד מיוחדת, רעיון מאוד מושך, וגם על הרעיון הזה אפשר להשתמש גם כן במונח, הרעיון הזה מאוד מתוק, רעיון נפלא, אבל גם כן רעיון... באומנות. באומנות, אבל דברים עדינים יותר. אז בואו ניקח לדוגמה את שלושת הדברים האלה. מתיקות של אוכל, מתיקות של ניגון, ומתיקות של רעיון שכלי של לימוד. בואו נשאל את השאלה הבאה. האם זה שלוש מתיקויות שונות ונפרדות זו מזו, או שמדובר פה על אותה מתיקות, אלא שבכל עולם, בכל רובד, בכל תחושה,
אז הוא מקבל אותו בשפה שלו, כאילו בהקשרים שלו, בהיבטים שלו. זה שלוש מתיקויות שונות, או שמדובר על אותה המתיקות, אותה התחושה, אותו רעיון, אבל כאשר מדובר בסברה רוחנית, אז המתיקות היא מתיקות הרבה יותר רוחנית ומופשטת. כאשר מדובר על מתיקות של ניגון, אז זה קצת יותר, כי פה אתה יכול להקליט את זה, אתה יכול לשמוע את זה, זה קצת יותר, קצת פחות מופשט, וכשמגיעים למתיקות של אוכל, אז זה כבר עם חך ובלוטות הטעם וכולי. אבל זה שלוש מתיקויות או מתיקות אחת, ברור שמדובר על מתיקות אחת. המשמעות. זה לא רק משמעות, זה אותו עניין. זה אותה תחושה, זה אותו ביטוי. של נעימות. זה אותו תחושה, זה אותו הרגש. אה? גשמת. נכון, נכון, נכון. אני מתכוונת למשמעות של המתיקות, אז היא בכל הרבדים. נכון, נכון. אבל זה לא שלוש מתיקויות שונות ונפרדות זו מזו. או לדוגמה, ניקח דוגמה נוספת שהיא תהיה יותר נכונה לגבי הרעיון שאני רוצה להוביל. כשאנחנו רואים את הביטוי אור וחושך. אז בדרך כלל הביטוי אור וחושך, באיזה הקשר אנחנו משתמשים בו? כמובן, אור פיזי. חושך פיזי, חדר מואר, חדר חשוך, יום מואר, יום חשוך. אבל בוא נאמר באיזה עוד אפשרויות בשפת היום יום שלנו אנחנו גם כן משתמשים במונחים אור וחושך, אבל לא רק בנוגע לאור וחושך פיזי, אלא באיזה עוד הקשר דומה אנחנו משתמשים. מצב חשוך, מצב מואר. לדוגמה, עכשיו אנחנו ככה אחרי 30 שנה מציינים לג' תמוז, אולי בשבועות הבאים אנחנו נתחיל ללמוד באמת אולי סדרת שיעורים ככה כמה שבועות לפני ג' תמוז, ככה שיעורי ההכנה. אז איך מדברים על התקופה הזו, שהתקופה חשוכה ואנחנו מתגעגעים למה? לימי האור. סליחה, מה זה ימי האור? מה, היה אור פיזי? ועכשיו זה חושך פיזי? הנה, השמש זורחת ויש אור. אבל גם כן אנחנו מדברים בהקשר של אור וחושך. ימי האור עם הרבי לעומת הימים החשוכים, תקופה חשוכה. אז בואו נשאל, אור וחושך הפיזיים שלנו, מנורות מהירות, מנורות חשוכות, ותקופה של ימי האור ותקופה חשוכה של עכשיו. זה אור וחושך בשני הקשרים שהם לא קשורים בכלל, או שמדובר פה באמת על אותו אור ועל אותו חושך? אסתר וגילוי. אור זה כאשר הדברים, המצב בעיר, מואר, חי אצלך. חושך זה כאשר הדבר אפל ומדוכה וכולי, ולא תפיסה, ויש ערבול ובלבול. אז גם האור והחושך הפיזיים זה גם אותו רעיון, ובוודאי האור וחושך המשמעות הרוחנית. אבל בואו נשאל, איפה האור וחושך הם יותר מבטאים את הרעיון המקורי של הדברים? באור וחושך הפיזי שלנו, או באור וחושך הרוחני? איפה האור וחושך יותר אמיתיים? איפה המשמעות היא יותר גבוהה? איפה המשמעות היא יותר נכונה, יותר בראשיתית, יותר מלאה? האור וחושך הרוחני. אור וחושך זה בהירות מול ככה חשיכה כללית. אז כמובן, אור וחושך זה מצב מואר ומצב חשוך. יש לזה גם היבט פיזי וגם היבט גשמי של חדר מואר וחדר חשוך. אבל ככל שאנחנו עולים יותר ברמה עמוקה יותר, אנחנו מגיעים יותר לעניין כפי שהוא באמת, כפי שהוא בראשיתו. אז גם לגבי המתיקות, מתיקות זה תחושה מאוד מאוד מופשטת, זה תחושה מאוד מאוד רעיונית, מאוד ככה ראשונית שכזאת. אז ככל שהתחושה היא יותר מופשטת, שם ההרגשה היא יותר, שם הרעיון הוא יותר נכון, שם הרעיון הוא יותר אמיתי. מתיקות של אוכל, אנחנו אוכלים וזה מאוד מאוד טעים ומאוד מאוד מתוק לנו, אבל זו התחושה הכי נמוכה של המתיקות. המתיקות של שנה מתוקה ושכל מתוק, שם המתיקות היא הרבה יותר בהירה, שם המתיקות היא הרבה יותר עמוקה. הייתי אומר גם כן אולי שאיפה אנחנו נהנים יותר באמת, מסברה מתוקה או מאוכל מתוק? איפה המתיקות היא יותר עמוקה, יותר פנימית אצלנו? על כל פנים, למה האידיאל על כל פנים? איך? לענייננו גם כן, כששאלנו מקודם שיש פרה וחמור גשמים ויש פרה וחמור רוחנים ואחר כך יש פרה וחמור במדרגות נעלות יותר, אז זה לא דברים שהם שונים ונפרדים זה מזה. בכל המדרגות מדובר על אותו רעיון מופשט, על אותו רעיון מקורי.
אלא מה? בכל עולם אותו רעיון עצמו הולך ומתגשם, הולך ומצורה, מקבל צורה יותר גשמית, עד שהוא מגיע אלינו, ופה אנחנו אותו רעיון ראשוני שקיים בעולמות העליונים, אותו הרעיון כשהוא מגיע לכאן, איך אנחנו רואים אותו? כפרה וחמור גשמים. אבל הפרה והחמור הגשמי שלומדים כאן, והפרה והחמור שלומדים ברמות הרוחניות הנעלות, זה אותו פרה וחמור. בואו נראה דוגמה לכך, עוד דוגמה. בואו נראה במלאכים, בספר מלאכים. ויתן השם אלוקים, ויתן אלוקים חוכמה לשלמה, ותבונה הרבה מאוד, ורוחב לב ככל הספר השפת היה, ותרב חוכמת שלמה מחוכמת כל בני קדם וכולי, וידבר 3,000 משל. שלמה המלך דיבר 3,000 משל. מה זה 3,000 משל? למה שלמה המלך היה צריך לדבר 3,000 משלים? אז מי שלומד את זה בפשטות הוא יכול לומר, שלמה המלך היה חכם מכל אדם, והוא רצה להסביר רעיונות עמוקים לאנשים פשוטים, אז הוא התחיל עם משל אחד, לא הלך, ואנשים לא התחברו, לא הלך משל אחד, אנחנו יכולים על כל איזה דוגמה, על כל עניין יכולים להביא בסך הכל, משל מקסימום 2 משלים. שלמה המלך היה כל כך חכם, עד שהוא יכל על רעיון אחד, להביא 3,000 משלים שונים ונפרדים, עד שכל האנשים אפילו... כן, אבל האמת היא שלא מדובר פה על 3,000 משלים שונים, נפרדים, ל-3,000 אנשים, ל-3,000 דעות שונות, מדובר פה על אותו עניין ממש, ששלמה המלך רצה להמשיל ולהגיע עד לדרגה הגבוהה ביותר, ודיבר 3,000 משלים. למה 3,000 משלים? שימו לב גם, בואו נחדד. על כל דבר שהוא רצה להסביר, יכול להיות, כן, כנראה, אולי זה המשמעות על כל דבר. אבל בוא נראה. אצלנו, אצל בני האדם, שאנחנו לא באמת יורדים כל דבר לעומק הדברים, אז כשאנחנו נותנים משל בדרך כלל למשהו, אז יש איזה רעיון מסוים, ואנחנו נותנים משל, שהמשל הוא באמת לא קשור לנמשל. המשל הוא דומה לנמשל, זה סיפור דומה, זה רעיון, זה משל נחמד, אז המשל אומר כך והנמשל אומר כך. זה לא דבר נכון. משל אמיתי, משל על פי תורה, המשל אמור לנבוע מהנמשל. המשל הוא תוצאה של הנמשל. כי משל אמיתי של תורה, המשל והנמשל הם אותו עניין. אלא הנמשל הוא רעיון עמוק, אז אני לוקח את אותו רעיון עמוק ומביא אותו בדרגה נמוכה יותר, למשל נחות יותר, אבל המשל עצמו הוא תוצאה של הדרגה הגבוהה ביותר. אצלנו זה לא כך, אתה נותן משל שהוא נחמד, אבל לא בהכרח שהמשל נובע מהנמשל, באמת לא בהכרח שהוא תואם לגמרי, הוא באמת מזהה לגמרי את הנמשל. לענייננו, שלמה המלך רצה להביא את בני ישראל ולהביא להם רעיונות נפלאים עמוקים. למה 3,000 משל? שלמה המלך היה במדרגה של חוכמה בעולם האצילות. ואנחנו האנשים שנמצאים כאן, אנחנו, מי שהיה בתקופתו, אנשים בדרגה מאוד נמוכה. כמה עולמות מפרידים בין עולם האצילות לעולם שלנו? 3 עולמות. בריאה, יצירה, עשייה. המובן בחסידות שעל כל עולם היה לו 1,000 מדרגות, וזה לא היה 3,000 משלים שונים. הוא התחיל עם המדרגה הנמוכה. כלומר, מקודם אמרנו שבמטיבת הדרכי המדברים הכי גבוה, ואז זה הולך ויורד ממדרגה למדרגה. אבל רב כשמלמד תלמידים, הוא לא מתחיל מלמעלה ויורד למטה, הוא הולך בסדר הפוך. הוא מתחיל מלמטה, הבנת למטה, אני אתן לך דרגה גבוהה יותר. 3,000 משל, אותם רעיונות, והוא היה יכול להמציא ולפתח 3,000 מדרגות, 3,000 משלים, אבל שכל מדרגה היא עולה על ותוצאה של המדרגה שמתחת, עד שמגיעים למדרגה העליונה ביותר. בואו נראה עוד דוגמה לכך. יש מסופר בגמרא במסכת כתובות על רבי חנינה. רבי חנינה בר פפא היה ידיד של מלאך המוות. בסדר, היה מלאך, ידיד של מלאך המוות. הכוונה, הוא שלח אותו, היה לו כל מיני... כי אבניחא נפשי, כשהגיע הזמן גם של רבי חנינה להסתלק, אמרו לו למלאך המוות, לך תעשה לו תרגיל, תעשה לו משהו שתוכל ככה להביא אותו אלינו.
הוא הגיע לגביו והראה לו, אומר ככה, מלאך המוות עומד מול רבי חנינה, ואומר לו, לא נעים לי, מה לעשות, אנחנו ידידים, ידידים, אבל אני ממלא פקודות. אז בכל זאת עשה לזה פרוטקציה, אומר לו, סליחה, אני לא סיימתי את המסכת, יש לי ככה, אני רוצה להספיק איזה סיום לעשות וכולי. אמר לי, שב כתלתין יומין, תן לי עוד שלושים, תן לי אורכה 30 ימים, עד נהדר תלמודאי, עד שאני אספיק לחזור ולסיים עוד הפעם. למה? כי הוא אמר, מופיע, כתוב, אמרים, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו, והוא הניח לו וכולי. אז גם פה יש פה שאלה מאוד מעניינת. אומרים, אומר רבי חנינה, שאומרים בשמיים, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אז שוב, זאת אותה שאלה. אז אנחנו לומדים בדרך כלל בגמרא, אנחנו לומדים ככה, למדנו הלכות קידוש החודש, ולמדנו הרבה ברמב"ם השבוע, ולומדים על כוכבים ומזלות וכולי. למעלה אין כוכבים ומזלות, ואין פרה ואין חמור, אז מה זה אתה מגיע לכאן עם תלמודו בידו? כל מה שלומדים כאן, כל עולם המושגים של טומאה וטהרה וכולי, לא קיים בשמיים. אז מה זה אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו? עם איזה גמרא, עם איזה תלמוד אתה מגיע למעלה? התשובה היא באמת, בהתאם למה שאמרנו כאן, אשרי מי שמגיע לכאן, נכון שאתה לומד תכנים שמצטיירים בצורה שונה, אבל גם למעלה לומדים את אותם רעיונות עיוליים, כלומר אותם רעיונות מופשטים, לומדים אותם הרעיונות, אלא מה? לומדים את זה בשפה גבוהה יותר, לומדים את זה בהקשרים עמוקים יותר. אבל מה שלומדים כאן ומה שלומדים שם, הם אותם הרעיונות בלבושים שונים. אבל כשאתה מגיע למעלה, אז אתה מקבל בגד אחר, לבוש אחר, אבל אתה מגיע עם אותו עניין למעלה. במילא, זה המשמעות הראשונה שהתורה נחשבת כמשל הקדמוני. כל רעיון שאתה לומד, בכל רובד שאתה לומד, זה בסך הכל משל לדרגה גבוהה יותר. ותדע לך כמה שתלמד וכמה שתעמיק, אתה רק באמצע הדרך. זה משל הקדמוני. לכן לגויים, לנו, לבני ישראל, התורה מתחילה בבית. למה בית? תמיד אתה בשלב בית. אתה לא בהתחלה, אתה לא באלף, אתה לא בדרגה הגבוהה. תמיד בית, מה זה אומר בית? לפני הבית יש, צריך להגיע אחר כך לאלף. תמיד אנחנו בבית, תמיד אנחנו במשל, במשמעות פשוטה, תמיד יש עומק גדול יותר. תמיד יש דרגה גבוהה יותר. אבל אצל אומות העולם, מה שהם לומדים, זה מה יש. אין להם עוד שום רובד רוחני, הם לא שייכים לשום רובד רוחני מעל מה שהם לומדים. יש גויים שלומדים תורה, בקוריאה ככה אומרים שיודעים את כל הגמרא, יש שם תלמידי חכמים בקוריאה באוניברסיטאות, ששם יש מדפיסים את המטיב לא פחות ממה שכאן, ככה מספרים. אבל מה שיש להם, רק א', כלומר מה זה א', מה שהם לומדים, זה כל מה שיש להם. אצלנו תמיד זה הכל ב'. זה רמה ראשונה. זה רמה ראשונה של אשרים, של משל הקדמוני. אלא, שעל זה, על הרעיון הזה אפשר לשאול שאלה גדולה מאוד. מה השאלה? אם תמיד כל מה שלומדים הוא מגיע לאות ב' ולמעלה, בדרגה הראשונה, זה ב' או א'? בשמיים. איך לומדים בשמיים? איך הקדוש ברוך הוא לומד במטיבתא של מעלה? זה ב' או א' שמה? א'. אבל אמרנו שהתורה למעלה והתורה למטה היא אותה תורה. אמרנו שזה אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אבל שם כשהם לומדים למעלה, זה ב' או א', חייבים לומר שזה ב'. אי אפשר שזה יהיה אחרת. התורה של פה והתורה של למעלה היא אותו... זה ב' אחרת. זה ב' אחרת, אבל זה חייב להיות שזה ב'. אז גם כשהקדוש ברוך הוא לומד, זה גם ב'. גם כשלומדים את זה בהכי גבוה, זה גם ב' וזה לא א'. זה ב' רוחנית. זה ב' רוחנית, בוודאי שזה רוחני, אבל שוב, זה ב' או א'. אבל אמרנו ש... אבל הכל זה משל ונמשל למשל הכי גבוה, וגם כשהקדוש ברוך הוא לומד את זה, זה ב'. אגב, שכחתי לומר נקודה חשובה, שגם כשאנחנו לומדים את הבית, את הרמה השנייה, בית הרי היא לא עומדת בפני עצמה. בית מגיע אחרי א'. אך כשאתה לומד בית אתה יודע, נכון שאני בבית, אבל בית מגיע אחרי א'. כלומר, אני לא לומד עכשיו רק בית. כלומר, גם כשאני לומד את הפרה בחמור במשמעות הנמוכה, בתוך זה תמון גם כן האלף. אני עוד לא תפסתי את זה ואני עוד לא הבנתי את זה. אבל בית מגיע אחרי, בית מגיע אחרי, מספר 2, אין 2 לבד, נכון? אם יש מספר 2, בהכרח שקדם לו מספר 1. כלומר, נכון שאתה לומד בית, תמון בזה, יש פה עומק ופנימיות שאתה עוד לא שמע, הבית הוא לא רק בית.
בתפיסה שלנו, אז אנחנו אוחזים בבית. אבל אתה צריך להגיע לאלף, אבל מה קורה למעלה? אבל יש פה עוד שאלה נוספת. יש פה עוד שאלה. אם אנחנו אומרים שכל מה שקורה בעולם הזה הוא השתקפות של מה שקורה בעולם רוחני יותר, אז למעשה זה נכון לא רק לגבי התורה. כל מה שקורה בעולם הוא למעשה שיקוף של משהו נעלה יותר. כשהפרה בפני עצמה, כן? בלי קשר לתורה, כן? הפרה בפני עצמה בלי קשר לתורה, היא שיקוף של הפרה הרוחנית? כן או לא? אז קשור רק, אז רק התורה מתחילה בבית? או כל מה שקורה בעולם הוא גם כן? אז למה דווקא, אז מה הייחודיות של התורה שהיא בית? לכאורה כל העולם כולו, כל מה ש... אבל אמרנו שהתורה מתחילה בבית. כלומר, כשאתה לומד תורה, אז אתה צריך לדעת שהתורה שלך היא בית. אבל זה לא רק לימוד תורה, זה למעשה לכאורה כל דבר בבריאה הוא גם כן מתייחס לבית. זה לא רק לימוד תורה, אלא כל התפיסה שלנו בכל מה שקורה בעולם זה בית. אז כעת נסביר רק בקצרה את הרעיון השני, ואולי בשבוע הבא, אם יש שיעור ביום שני הבא, נראה. אז נתייחס לנושא, לשאלה הראשונה, שהיא למעשה שאלה מרכזית, ותוביל אותנו לעניין אחר. אבל יש פה, בנקודה, התשובה הולכת ככה. תראו, יש פה רעיון מאוד מעניין. מובא בחסידות שיש שני סוגים של צמצום. יש שני סוגים של צמצום. בואו ניקח לדוגמה. כשרב מוסר שיעור לתלמיד, יש הראש ישיבה כאן בכפר חבד, מוסר שיעור מאוד מעמיק, מאוד עיוני לכל הבחורים, והוא יודע שיש פער גדול מאוד בין מה שהוא למד, בין מה שהוא הבין, בין הרעיונות העמוקים שלו לבין התלמידיות. והוא לא יכול למסור להם את כל העניין. מה הוא עושה? הרב מצמצם להם את הרעיונות. מה הכוונה מצמצם להם? הוא לא נותן את הכל, הוא לא נותן את כל הרעיונות ואת כל העושר ואת כל השפע, הוא מסלק חלק מהרעיונות בצד, ונותן להם את הרעיונות המרכזיים. זה משמעות אחת של צמצום. יש אבל עוד משמעות של צמצום, בוא ניקח לדוגמה, מופיע בחסידות, לגבי השראת השכינה בקודש הקודשים. אז יש לזה את הביטוי שהקדוש ברוך הוא צמצם את השכינה שלו, איפה? בין הקרובים, הקדוש ברוך הוא צמצם את השכינה. מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא צמצם את השכינה בין הקרובים? הוא השאיר את רוב השכינה ככה בעולמות העליונים והשאיר לקרובים שם לקודש הקודשים רק מעט מהשכינה, כמו הרב שנותן לתלמידים מעט, או שם זה המשמעות של צמצם במובן של דחיס, אבל יותר במובן של דחיסה. הוא לוקח את העושר הגדול, הוא ריכז, יפה, ריכז. הוא לוקח את הכל והוא הצליח לרכז את זה ולדחוף את זה כביכול במקום קטן. אז יש צמצום שמובן של רק רעיונות מרכזיים ולא נתן את הכל. לגבי השכינה כפי שהיא שורה כאן למטה, אז הקדוש ברוך הוא מצמצם במובן של דחס והביא את הרעיונות הנעלים בתוכנו. וזה למעשה ההבדל בין איך שכל העולם משקף דברים עליוניים יותר, לבין איך שבתורה. מה שהקדוש ברוך הוא אמר, שאמרנו שכל דרגה היא למעשה ביטוי של דרגה של למעלה ממנה, זה צמצום במשמעות של סילוק הרעיונות המרכזיים או של דחיסה? דחיסה. ולכן באמת מה שלומדים כאן למטה זה אותם הרעיונות שלומדים למעלה, אלא שלקחו את זה ודחסו את זה כביכול, הקדוש ברוך הוא דחס וצמצם את זה לתוך דברים מגושמים יותר, אבל זה אותה תורה ואותה קדושה ואותה אלוקות. ולכן בבוקר כשאנחנו אומרים ברכות השחר, מה אנחנו אומרים? אשר נתן, וגם כבעלייה לתורה, שנתן לנו את תורתו. אותה תורה שהקדוש ברוך הוא יישב פמלה של מעלה, זה אותה התורה ממש שאנחנו לומדים כאן. אלא מה? במושגים נמוכים יותר, מופשטים יותר, אבל זה אותה התורה ממש. מה שכל העולם הוא גם בית, אבל זה לא כפי שלא באמת מייצג את הקדושה, זה סך הכל גילוי, וגילוי נמוך מאוד, וזה לא מייצג את הקדושה האמיתית. התורה זה נתן לנו תורת אמת. אז נסתפק בזה, ובעזרת השם אולי נמשיך. על זה בעזרת השם אנחנו נמשיך בשבוע הבא, יש פה עוד 45 דקות נמשיך, אבל נשאיר את זה לשבוע הבא, בשורות טובות ובהצלחה.